ניהול פיננסי בעולם המודרני חשוב ביותר, אך לצערנו לא נלמד בבתי הספר. רוב האנשים ניגשים לניהול כלכלת בית, לקיחת משכנתה ופתיחת עסק על סמך אינטואיציה אישית. אך כיום קיימת קצת יותר מודעות, ואנשים מבינים שהם צריכים לקחת את המושכות לידיים על מנת לנהל את חייהם ליציבות כלכלית ולפריחה. אני דוקטור יהודית כהן, מרצה ויועצת פיננסית, עוזרת למשפחות ולבעלי עסקים לבנות הצלחה כלכלית ולחיות באיכות החיים המגיעה להם. ב-14 השנים האחרונות ליוויתי מעל 500 משפחות מרוצות בתהליכים של ייעוץ כלכלי למשפחות, לקיחת משכנתה וניהול פיננסי עסקי. שיניתי דפוסי חשיבה והתנהגות של אלפי אנשים שהשתתפו בהרצאות ובסדנאות שלי לפיתוח מודעות כלכלית. ליוויתי עשרות עסקים בניהול פיננסי בצמתים של קבלת החלטות, בניית תחזית עסקית, תזרים מזומנים וכתיבת נהלים. אני יושבת עם משפחות ובעלי עסקים ובונה להם תוכנית כלכלית לקראת רכישת רכב, דירה, ואם צריך גם עבור קבלת מימון ואיחוד הלוואות. אני מביאה את המשפחות ובעלי העסקים למצב שהם יודעים להתנהל נכון. אני מקנה להם הרגלים ושיטות חדשות במשך ליווי ואימון של חצי שנה עד שנה, ומובילה אותם לשיפור איכות החיים. אשמח לתרום לכם מניסיוני ולחלוק איתכם שיטות ניהול כלכלי שיחזירו לכם את השליטה בחיים.